אוריגמי, אפליקציה נהדרת ליצירת סרטון שכולל אבטאר. אפשר לשלב אותו בתור סרטון של הקנייה, דמות המתארת את התהליך הלימודי שהם עוברים. אין סוף לרעיונות. בואו ניצור לנו אבטאר. הנה הדמות שלי, אבל אני רוצה קצת לשנות אותה. מה שאני עושה, אני לוחצת על Character, נפתח לי חלון נוסף, בו אני יכולה לבחור את מין הדמות שלי, אני אבחר בחורה, אני יכולה לבחור את הבגדים שהיא לובשת, את לבחור את צבע העיניים, גוון האור שלה, הנה אני קצת אקה אותה, צבע העיניים אני אעשה לה צבע ירקרק, גוון השיער, צבע החולצה, אני אבחר צבע צהבהב, וככה הלאה והלאה. אני בוחרת כעת, אני לוחצת שוב על הקרקטר, נסגר לי החלון, אני בוחרת כעת את הבעת הפנים של הדמות, לוחצת על, מקליקה על Emotions, והנה נפתח לי חלון של הבעות פנים. זוהי הבעה ניטרלית, אני יכולה לבחור דמות שהיא קצת עצובה, שמחה, כועסת, מופתעת, ואולי חוששת. אני אבחר את הדמות שחוששת, שיהיה לנו נחמד. מקליקה שוב על Emotions, נסגר לי החלון הזה, ואני אבחר את הרקע שלי. אני מקליקה על Background, ואבחר לצלם, יש אפשרות לצלם תמונה מתוך המצלמה שבאייפד, או להעלות תמונה מתוך גלריית התמונות שלנו, וכמובן לצייר את הרקע בעזרת הדודל והמברשת. אני אבחר הפעם תמונה ששמרתי לי בגלריית התמונות שלי. אני אבחר תמונת הברקים. אוקיי, היה לנו לילה באמת סוער, ואני רוצה ליצור איזשהו סרטון שמתאר מהו ברק. כעת אני רוצה לדובב את הדמות. אני אקליק על האייקון של מסאג', נפתח לי חלון voice או טקסט, אני אבחר כעת להקליט את הקול שלי, לכן אני אקליק על voice. הוא לי 30 שניות להקלטה. הגרסה החינמית נותנת לנו 30 שניות והגרסה בתשלום 90 שניות, אבל זה מספק אותי. אני אקליק כעת על record ואדובב את הדמות. ברק היא תופעה אקלימית של פירוק חשמל סטטי הנמצא בעננים. הברק נראה כמו פרץ אור חזק. יחד איתו נוצר הרעם. אתמול בערב היו ברקים ורעמים וחששתי מאוד. היא יכולה כעת ליצור, לשמור לי את הסרטון או לצפות בו. אני מקליקה על כפתור השאר. כעת אני יכולה או לפרסם את הסרטון שלי בפייסבוק, לצייץ אותו בטוויטר, לשלוח כ-SMS, אפילו במייל. ואני בוחרת לשמור אותו בעזרת כפתור הסייב, וזה ישמור לי אותו בגלריית התמונות. הנה אני שומרת את הטלגרמי שלי והוא ייווצר לי בגלריית התמונות שלי מיידית.